סתם בשיעור המורה? לא! אז מה זה היה? במורה של מיוזיק! במורה של מיוזיק די כבר. כן? אז היה לך מיוזיק די? וכל כמה זמן יש לך... פאן פריידי! פאן פריידי. וגם הארט? כן, וגם? וגם פי-אי! אבל היום עשינו את זה בתוך הכיתה בגלל שהיה ריינינג. גשם. וזה הכי כיף לעשות את זה בתוך זה! בתוך הכיתה? כן! זה הכי... כן! מצוין, אנחנו שמחים. ביי ביי! עוד פעם! עוד פעם!